היי, אני רוצה לספר לכם שאני מתעסק בנושא של דחירות ודום נשימה כבר 15 שנה. ואני יושב עם רופאי השיניים ועם כל הצוות, ואנחנו בודקים כל אחד לראות אם אפשר לעזור, מה הבעיה וכו'. ההסתכלות שלנו היא יותר כוללנית, כי אנחנו לא רק מסתכלים מה התוצאות של מעבדת שינה, אלא גם איך נראה הפציינט, איך הלוע שלו, איך הוא ישן, מה הסיפור שלו, מה בת זוג מספרת, מה רואים בהקלטות, מה רואים במעבדת שינה, ומכל זה ביחד אנחנו צברנו מספיק ניסיון שאחוזי ההצלחה שלנו הם 95%. וככה שזה אחוז מאוד גבוה עבור התקן דנטלי. אנחנו לא יושבים רק למכור מכשירים. אנחנו רוצים לעזור לאנשים שאין להם פתרון ברפואה הרגילה ולא רוצים לישון עם סיפה. אז לכן האבחון שאנחנו נותנים לפציינט שמגיע אלינו בחינם שווה כל גרוש. זאת אומרת שכדאי להגיע תמיד אלינו קודם כל עם כל הנתונים שאנחנו מבקשים להביא, ואנחנו נסביר לכם את המצב שלכם. אם תשתכנעו, תקנו התקן, אם לא תשתכנעו, גם אין בעיה. תשנו עם סיפה. אז שיהיה לכם לילה רגוע. ביי.